כתבה מעניינת, קץ השמאל, נראה כמה הופעות באינטרנט שמתייחסות לשמאל. מונולוג מאוד מעניין שאל, האם השמאל הישראלי יצליח להשתחרר מהאקס המיתולוגי? טוב, הרצאה מעניינת, כדאי לשמוע. יחד עם שמי הרב ניר ברסי אומר קץ השמאל, שאנחנו בתקופה של קץ השמאל. משהו מעניין שראינו גם דורון בלוך מפי איזה קץ הדמוקרטיה או קץ השמאל. המושג קץ הדמוקרטיה נולד ברגע מאוד ספציפי. הוא נולד ברגע בו השמאל הבין כי הוא לא יכול להיות בשלטון בשנים הקרובות על ידי בחירות דמוקרטיות, אלא רק על ידי הפלת ראש הממשלה והשלטון. ומעשיו מראה כי הוא אינו מכבד חוקי הדמוקרטיה ואינו מקבל תוצאות הבחירות, אלא שבמעשיו בא השמאל לקלל ויצא מברך. ואם מקשיבים טוב טוב לזעקות על קץ הדמוקרטיה, אפשר לשמוע דמוקרטיה עצמה מדברת מתוכה. טוב, מראים מעניינים, אבל מה התורה אומרת? אם כן, כמובן מה שחיפשנו, את ההופעה של קץ השמאל לישראל, כמובן. אומרים פה קטע, השמאל לישראל. והמעניין ביותר פה, שאומנם מתייחסים פה לשמאל שהוא נגד התורה, ברור, נגד השבת, כן, הלפיד, ליברמן, שונא הדת, שונא התורה, שונא חרדים, כמובן, זה השמאל, ידוע, השמאל קשור לסם, השר של המלאק, שנקרא סמאל, בגלל שעושה לשמות עיני כל בעולם. וזה המלאק, שם שעושה ללוג דמו של ישראל ככלב, שזה רק גשמית, לקרות, וגם דמו של נפש הנפש, היהדות, התורה. ומעניין פה, כן? איום המלאק, זה עניין של השמאל, מה עם השמאל? איום המלאק, לא יאומן. ויחד עם זה, מופיע פה, השנה הזאת, דילוג אחי, מינימלי של תשפ"ג, השנה הזאת שנה מאוד גורלית לישראל. יש לנו את איראן, מופיעה פה איראן, גם תכף נראה. את איראן מופיעה פה עם הקליפה של התאווה המייללת, כן, ידוע. זה מה שאנחנו מתפללים, שלוש פעמים ביום, מי שיתפלל, אז מן יגון והנחה זה הזכר, הסם שמופיע פה זה השמאל, זה הסמאקל. כוחות שרוצים לשמות עיני כל בעולם, שזה השמאל היום. וישמעאל, כמו התאווה המייללת, כן? וזה מה שכתוב בסידורים של הספרדים, מעל יגון והנחה, המייללת, למד יולדו לצעף ועשם, זה הזכר והנקמה. כל זאת, אלו הכוחות כמובן, שיש לנו לשרנו, זה השמאל, רוצה לשמות עיני כל בעולם, זה נגד התורה, נגד החרדים, נגד הקדושה, נגד היהדות באופן כללי. המעניין ביותר, שיחד עם זה מופיעה גם סכנה נוראה, הסעה של אטום, הגבלה של השטן, אטום זה לא פשוט שהגבלה יוצאת, זה איום, מופיע פה איום, זה האיום של המלך, זה האיום שלהם להשמיד את ישראל, של השטן. ו... למה יש את זה? התורה אומרת שישראל במדבר חיללו שבת ויבוא המלך ולכם ישראל. ישראל שלוע, יש השם עמנו? מה, ספק באמונה? ויבוא המלך. עם ישראל רפידים, רפואי ידיים כמו שאומרים בתורה המצוות, ויבוא המלך רפידים. אומר הכלי יקר, מה זה רפידים? הוא להיות פרידים, שיש פרידים בישראל, יש פרידים, עם ישראל מפוזר ומפורק, כמו שהיה באיראן, בפרס. זירת שואה שהתבלדה שעשו תשובה. והיום גם יש את האמן הזה. מינימלי בתורה, מנאי, זה קצת מפחיד, כן? המינימלי בתורה מופיע פה. כן, זה מינימלי, זה לא פשוט. ואיראן מופיע פה. כן, איראן מופיע עם הקליפה שלהם, שזה התאווה. ישמעאל, זה ישמעאל, המלך קשור לישמעאל, בעוד הסם קשור לשמאל, לאדום, שמופיע גם פה, אדום. כל מה התקווה?
גם יש פה סכנה של מלחמה, ללא ספק. אבל יחד יש תקווה, ואולי זה ברור שישראל היא בסכנה כזאת, שאיראן לה כבר תהיה לה את הפצצה, תהיה לה את האפשרות לשלוח את זה לישראל, ויש את האפשרות, ו-100,000 טילים יכולים להתחיל לפעול, אז ישראל ישוב אל השם, תשוב אל השם, ידע שזה באמת מי ש... מה שמופיע פה, יש לו את השטן, כן? התאום של המנאי, המן של היום, אמרנו שזה לא מקרי שהשם הוא המנאי כמו המן, כמו שהרי הקדוש אומר שהשמות, טוב, זה גמרא שמת, אשר שם שמות בארץ העתיקה שמות על השמות, כתבנו גם באנגלית וגם בעברית, שם ונשמה, רוצים אליהם, לא פשוט, משמיים, קדוש ברוך הוא נותן שמות למנהיגים שעדיין יש לנו עסק, מי יש עסק עם המנאי, הו-הו, זה ברור שזה רוצים להרוג, להשמיד ולאבד. אם כן, מופיע פה, המנאי, מופיע אדום, זה אירופה, ביידן, והתקווה במשנה, זה שובה, ולכן יש פה את התקווה הזאת. מופיע פה משיח, פעם אחת, משיח השם אלוקיך, עוד פעם, ועוד פעם משיח, שלוש פעמים, משיח בן יוסף, משיח בן דוד, ומשיח, בן אישה כמובן, ומשיח שהוא בבחינת כורש, מישהו בעולם, כן, דולד, טראמפ היה פעם שהכיר בישראל, הכיר באמיתות הנבואות, כן? בכל זאת, טבלה מעניינת ואקטואלית, כפי שאמרנו, ונו, הרב ניב בן ארצי אומר שקט לשמאל, ודברים ברורים, מה שאמר דורון בלוך, וגם כדאי לשמוע את המולוג של הראל, כן, הוא עשה ארוכה מעניינת. להסביר את כל התהליך הזה של השמאל. כן, טבלה מאוד מעניינת, מאוד משמעותית, כפי שאמרנו, שמופיע פה מינימלי, המנעים, מופיע פה קץ השמאל, והקליפות, ממש זה הסם, כן, הסם, השמאל, בשרנו, והמייללת, אני חושב שזה דיוק מינימלי, התורה שגם משמעותי. אמרנו הרבה פעמים שהתוכנה שתורים פה אות אחרות של התורה, זה כבר יסוד שרבינו ברכה השתמש לפי 800 שנה, הסוד של מולד הלבנה, ויחד עם זה הוא טוען גם שהוא חזר בשבר את התופעה הזאת מפרופסור ריפט, והוא טוען שאם זה מינימלי, כן, מה שמופיע פה, כן, גם המילת וגם מנה, זה משמעותי. אם כן, זה המצב, ללא ספק מצב מאוד לא פשוט. רואים את ההפגנות של השמאל בארץ נורא, ברור. ודברים ברורים, מה שהוא אומר, שהמושג הזה מכאן ועד ברגע ספציפי. כן, מה הם רוצים? מה הם רוצים? רוצים להפיל את הממשלה. כן, רק לא ביבי, זה מה שהם רוצים. רק הרפורמה זה תרוץ, מה זה תרוץ? אם לא יהיה רפורמה, אז ימצאו משהו אחר, זה מה שהם רוצים. כן? זה, למה? זה מה שאומר. בגלל שיודעים שהם לא יוכלו להיות בשלטון בשם הרבה ידי בחירות דמוקרטיות, לא יודע איך פלט השמה שלה, זה מה שהם עושים. כן? לא. בכל זאת, ללא ספק, אנחנו בשנה מאוד משמעותית, מוצאי שמיטה, שנה ש... המשיח מחכה, הגמרא אומרת, בשביעית מלחמות, הוא מוצא שביעית משיח, נו, אבל צריך תשובה, כן, צריך שמירת התורה והמצוות, צריך את השוב אל השם אלוקיך, בכל לבך, בכל נפשך, כי המצווה הזאת שאנחנו מצווך, כן, מצווה לשוב אל תשובה, ורוצים שיש שלום, שקט, וההופעה של תשפ"ג, מינימלי, כל הזאת, זה גם מאוד משמעותי, ככה שטבלה מאוד משמעותית ומתאימה לדברים שאומר הרב ניר בן ארצי, מה שאומר דוד בלוך ומונולוג של הראל, כן, ערוץ 14. כן, טבלה מעניינת, משמעותית, אקטואלית מאוד לימים האלה.